חזרתי, ואני לא יודעת אם זה יעניין אתכם או לא, אבל פשוט הדוגו תמיד בלילה לנו מלא מים רגילים, טריים כאילו מים רגיל, כי בלילה אני צמאה וגם בבוקר, אז בחדר שלי. אז פשוט רציתי לעשות לכם סרטון כזה מומלצים, אבל אני רואה את הסרטונים שלי בעצמי, וכן, אני יודעת, לא שומעים טוב, אני ממש מצטער, פשוט שימו ווליום חזק, או לא יודעת, כי אני גם לא רואה שיש לי רשומות ותגובות ולייקים, כאילו, אם אתם צופים בזה, אז תבינו, אני רוצה שיהיה לי צופות, ונראה לי שנפסיק עם הסרטונים האלה פשוט, כאילו, אני מנסה לעשות סרטון חובות וסרטון טאג, אבל אין לי שום לייקים, שום תגובות ושום רשומות, אז אין לי טעם למי לעשות סרטונים. כאילו, רציתי לעשות סרטון חובות, אבל אין לי חובות לעשות ולהמציא, אני יכולה סתם להמציא כאלה דברים מפגרים. כאילו, לא מפגרים, כאילו, כל מיני. אז קודם כל, עשיתי קוקו גבוה, כי עוד מעט אני הולכת לאיזשהו מקום. אני לובשת את החולצה הזאתי של לשון, חולצה פשוטה, אני לא זוכרת, אמא שלי קנתה אותה, ואת המכנס אלאדין הזה, אני קוראת לו ככה, הוא מאופנת אורטל, ששם אמא שלי קנתה אותו, רק אני לא זוכרת כמה הוא עלה. כן, אין לי רק בציפורניים, כי אני מטפחת אותם. אז בואו נתחיל בסרטון מומלצים. דבר ראשון, אני ממליצה לכם על העטים האלו, שזה עטים של חברה הזאת. פשוט יש לי, קניתי כל אחד על שקל, קניתי 6 כאלו, כאילו 2 מכל צבע. אז אתם יכולים להבדיל ביניהם, אני אגיד לכם גם איך בדיוק, מפני פה, קיבלתי הודעה בוואטסאפ, פה יש את הסימן הזה, ופה אין, פשוט הורדתי מכולם, כי היה לי משעמם בשיעור. אני ממש מצטערת, מקבלים הודעות מהוואטסאפ, ממש מצטערת, מקווה שאף אחד גם לא תפריע לי. אז כן, הם מאוד טובים, הם מאוד טובים ואני מאוד ממליצה עליהם. אז אלה היו מהשנה שאני השתמשתי בהם, בחצי השנה של סיום כיתה ח' אני השתמשתי בהם והם נשארו לי, ואני הולך להשתמש בהם בכיתה ט', ואני הולך ללמוד כאלה עוד כמה, וכמובן של הכיתות עוד עטים, לא רק כאלה. הדבר הבא הוא מגבונים, שזה מגבוני בת לאחים לתינוקות, היפול אורגני, ללא אלכוהול, מאושר בוויטמין E, שיש כמה כאלה, כבר אחד בזבזנו, כאילו אני אמא שלי, אז הם ממש טובים ויש להם ריח מהמם וסבון והכל, ופשוט הם 72 מגבונים בד לאחים לתינוקות בניחוח טבעי ועדין, לרענן ולניקוי היגייני של עור התינוק. מתאים לחומצת הטבעית של העור PA 5.5, מעניקים לו לחות ומשאירים אותו ונעים. אז כן, הוא ממש טוב ומאוד ממליצה לכם עליו. הדבר הבא הוא הדאודורנט הזה, שהוא של החברה הזאת. אני יודע שלא יודע כל כך אנגלית, אני ממש מצטערת, אבל כן. אז הוא הדאודורנט הזה, שעכשיו כאן שהוא עולה 23 שקלים, אבל עולה לי בעצם 15 שקלים ו60 אגורות, פשוט לא יודעת למה הוא עושה ככה. אבל הוא ליידי ספיד סטיק ספרי אנטי פרנט, משהו כזה. הוא ממש טוב, אני מאוד אוהבת אותו. הוא נחץ פה פשוט ואז יוצא ממש טוב, וכמעט נגמר לי, כי אני משתמשת בו. דבר הבא הוא הקרם ידיים וציפורניים של
דוקטור פישר יפול אורגני מורשע בחמת מנגו, המראה בריא וצעיר יותר לאוהבת במיוחד, ואני משתמשת בו ממש טוב. אז הוא של החברה הזאתי, והוא של דוקטור פישר, ו-24 שעות לחוט, 24 שעות, והוא ממש טוב, ממליצה לכם לקנות אותו, או קרם שהוא טוב לידיים שלכם. הדבר הבא הוא הקרם פנים שלי של גרנייר, שאומר, אמא שלי הייתה צריכה להשתמש בו, אבל היא לא משתמשת בו. והוא היה חדש ממש, וניסיתי אותו פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, וראיתי שהוא ממש טוב, הוא עוזר לפנים שלי, אז השתמשתי בו. הוא בריח מי ורדים, והוא של גרנייר. כמובן שאין פה כלום להסביר, הוא כמעט נגמר לי, הוא כבר נגמר לי, אני צריכה לקנות חדש, אבל לא נורא בינתיים. אני בקושי משתמשת בו כדי לא לבזבז אותו. הדבר הבא הוא הדבר שאני הכי אוהבת בו, זה המסקרה של מייבלין ניו יורק, שהוא המקורי, שהוא גם עמיד במים. הוא המקורי והוא ממש ממש טוב ונמרח טוב. הוא לפעמים מדביק את הריסים, אבל הוא בסדר גמור, ואני ממש אוהבת אותו, והמבושת שלו ממש טובה. וכן, הוא מלוכלך, כי משתמשת בו ממש המון, אבל עד בוא ננקה את זה. הוא ממש טוב, ואני מאוד ממליצה לכם, תקנו אותו. אותו לא זוכרת מי הביא לי את זה במתנה, או שקניתי את זה, אני זוכרת פשוט כבר שנה. הוא ממש טוב. הדבר הבא הוא, קניתי את זה לאמא שלי מתנה, והצבע הזה לא מתאים לה, סורי. היה לי עוד גלוס כזה, אבל בצבע אחר, אבל דודה שלי לקחה לי אותו. הוא של וואו, ואין לי מושג איזה מספר הוא או 16 או 15 נראה לי. 24 שעות, הוא כזה צבע. ככה זה המכחול שלו. הוא מראה שהוא בעצם 27 שעות, 24 שעות, סליחה. אבל הוא נשאר רק לשעתיים על השפתיים, ואחרי זה הוא משאיר פשוט מסגרת מסביב לשפתיים, וזהו. אז כן, אבל בכל זאת אני ממליצה לכם, לא שווה לעשות שעתיים לפחות. הדבר הבא הוא הדבר שאני הכי אוהבת והכי ממליצה לכם, זה הליבם הזה של רויאל, שהוא צבע ורוד, ואם אתם יכולים לראות, כמעט סיימתי אותו כי אני משתמשת בו ממש המון. פשוט כל יום שם אותו וממש טוב. הדבר הבא הוא הדבר הזה, האודם שאני קיבלתי מאמא שלי. הוא של גל ליפסטיק, או ליפסטיק גל, או ג'ל, או מושג. תכתבו לי בתגובות למטה איך קוראים לזה, והוא ממש טוב, ותכף נראה לכם את הצבע. אני מאוד אהבתי את האריזה, הוא מספר 174. זה הצבע שלו. יכולים לראות שכבר כמעט השתמשתי בו, כאילו כמעט. אני כן השתמשתי בו והמון. ואני אוהבת לשים אותו לתפיחות לבית ספר או לצאת, כי אני לא רוצה שזה יהיה לי ממש בוהק וחזק, ומתאים גם לאירועים וגם למסיבות. אז כן, זה שני אדמים. ואלה בעצם כל הדברים שרציתי להמליץ לכם. ממש אלה כל הדברים שרציתי להמליץ לכם, אם יש לכם גם דברים ממליצים, אז פשוט תבואו לי למטה בתגובות מה הם, או פשוט תעשו סרטון ותתייגו אותי. אז כמו שאמרתי, תירשמו אליי, תגיבו לי למטה חובות, תעשו לי לייקים ותראו את הסרטונים שלי, וכן, זה ממש ממש אוהבת אתכם המון. ביי יוש.